בית הקברות בלודג', פולין, 17 במרץ 2011. אני ואלון נמצאים כאן ליד הקבר של סבתא שרה. הנה הקבר המחודש, מרגש מאוד. נראה לכם מה כתוב. שרה רבקה גוטר, זיכרונה לברכה. לבית קירשטיין, אשת בנימין גוטר, זכרו לברכה. לזכר ביתה פולה גוטר ברקוביץ' ובני ביתה שנרצחו על ידי הנאצים ועוזריהם בשואה. זוכרים תמיד, אנו הנכדים, הנינים ובני הנינים, שרה גוטר דוידזון, אליקים גור גוטר, אלי היקר וסבתא שרה היקרה וכל בני ביתם, שזה אנו, משפחת דוידזון, משפחת גוטר, משפחת גור. הדלקתי נר נשמה לזכרה שבוער לו לאיתו, ושמתי אבן. זו אבן מקורית וזו אבן מקורית מהקבר הישן, וזו רצועת הברזל המקורית מהקבר הישן. יודעים מה כתוב. זה הקבר. אני מאוד התרגשתי, אני חייב להגיד שהזלתי דמעה. זה הקבר, הקבר המחודש. יהי זכרה ברוך.